אז אני רוצה עכשיו שנראה את הביצוע של יורם גאון יחד עם הלהקות הצבאיות לשירה נפלא הזה. אבל פתאום זה מתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. מתבהר, ולעצמי אני אומר, לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. לא, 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 תנצחו אותי, לא מנצחים אותי כל כך מהר. אין על יורם גאון. אותי באופן אישי הוא באמת מנחם, ואני חייבת להגיד לך שסוף סוף יש שיר אחר שהולך להיות שיר המלחמה. אחרי ששמענו כל כך הרבה בלופים את השיר הקודם, שאני לא אחזור עליו, למרות שהוא גם מהמם, אבל כן, איזה שיר עוצמתי, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים בימים האלה, נכון? ממש ככה. ויורם גאון, זה סמל ו... סמל, נכסה טוב. הוא מזכיר לנו שאנחנו גם במלחמה, אגב. כן, לגמרי. אנחנו שכחנו שאנחנו במלחמה. כן. אבל לגבי החמאס רציתי להגיד מילה. צריך לראות שהחמאס לוקח תחת חסותו את האזרחים שהוא משחרר. זאת אומרת, אז הם בעצם מה? הם מחבלי חמאס? הוא בעצם מאשר לנו שכולם מחבלי חמאס. נכון. כל אלו שמשוחררים על ידי החמאס, הם מחבלי חמאס. כן. צריך להבין את זה. נכון. כן, דור, יש לך עוד משהו? כן, ורק נגיד גם על השיר, ששיר הזה הוא לא רק עבורנו, הוא גם עבור אותם נאצים ארורים מהחמאס דאש, הם לא ינצחו אותנו, שגם הם צריכים לראות את אותו קליפ.